ילדת החורף, כתבה ריקי זקן. ביום גשום בכפר התעוררה מיתר, נמתחה חזור ומתח, הציצה אל ענן, שאלה מדוע כך, מדוע שכח הגשם שהבטיח למיתר שיגיע רק מחר. והענן כעת בחלונה נשבר, היום גשום וקר, ענן אפור החליף ענן לבן בישן. יוצאת מיתר אל הקור, מתקרבת אל ענן אפור, שואלת מיתר ענן אפור, איכן מסתתר הענן הלבן כאשר הוא מגיע לאזור? ואם הוא נוסע אל ארץ זרה, גם אני רוצה לשם, אומרת מיתר. שם לבטח ענני נוצה עפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, האם ארץ העננים הלבנים מסתתרת מאחורי הער? שם לבטח ענני נוצה עפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, מדוע היום הגעת לכפר? זה לא יפה להגיע ככה פתאום בלי להודיע. וספר ענן אפור למיתר, האם לדלג מארץ ענן אפור לארץ ענן לבן, האם זה אפשר? ענן אפור נרגע, עצר את המטר, חייך ענן אפור אל מיתר. נכון אמר הגשם, הגיע לכפר, הגיע הגשם אל האר. פרחים נמלאו צמא, וניצנים ביקשו לצמח. האדמה ביקשה בנימוס שיגיע הגשם ללא כל היסוס. אמרה האדמה, קיר הגשם ירווה צמאונה, ושיבולת בשדה התחננה, עצים ביקשו צמרת רעננה. ביקש ענן אפור ממיתר, בבקשה גלי שמחה, כי רק בחורף יש צמיחה. הגשם מחלחל, מחולל בשמחה, אין ארץ לעננים הלבנים, אמר במבוכה. מיתר אל ענן אפור חיכה, תודה ענן אפור, אמרה מיתר, ניפגש כאן גם מחר, עד שתאמר שהחורף נגמר.